היי, מה קורה? חזרתי לכם בעניין. דיברנו קודם על זה שכוח, חיטוב וסיבולת הם לא אותו דבר, וכל מטרה דורשת אימון שונה. אז עכשיו בואו נצלול להיפרטרופיה ואיך בפועל בונים מסת שריר. בסרטון הזה אני מראה לכם איך אותו תרגיל, סקואט, יכול לעבוד אחרת בעומסים שונים, ואיך משתמשים בזה כדי לדייק את שרירי המטרה. כאן לדוגמה אתם רואים סקואט במוד חופשי, עם משקל נמוך, הרבה חזרות, מה שכבר מכניס יותר אלמנט של סיבולת. משקל כבד לעומת זאת, עם מעט חזרות, דורש הרבה יציבות ומגייס את כל הגוף, אבל הדגש הוא פחות נקודתי, יותר מערכתי. במשקל הבינוני, בטווח של 8 עד 12 חזרות, נמצא באזור שמאוד מתאים להיפרטרופיה. ועוד דבר חשוב לא פחות, לפחות לגבי היפרטרופיה, זה הקצב. שגם בירידה, האקצנטרי, וגם בעלייה, הקונצנטרי, התנועה צריכה להיות בשליטה. בערך 2 שניות בירידה, 2 שניות בעלייה ואיזו שנייה קטנה של עצירה. הקצב הזה הוא מגדיל זמן תחת מתח ועוזר לנו לפגוע בשריר המטרה ולא סתם להזיז משקל ממקום למקום. עכשיו שימו לב מה קורה כשעוברים לסמית משין. התנועה הופכת ליציבה יותר והעומס מתמקד הרבה יותר בשרירי המטרה. וזו הסיבה שמכונות וסמית משין מאוד יעילות כשרוצים לדייק היפרטרופיה. אז אחרי תרגיל חופשי, שנותן איזשהו בסיס כללי, אפשר לעבור לסמית משין, ולתרגילי בידוד של הארבע ראשי והחבליים. להעלות נפח ולהגיע קרוב לכשל. הרבה יותר קל למכונות לעשות את הפעולות האלה כשהגוף שלך לא מתרכז רק בלהישאר בחיים, בוא נאמר ככה. אז מכונות עוזרות יותר באמת בשליטה, בבטיחות, ובהיפרטרופיה המטרה היא בעצם לא רק להרים משקל, אלא לגרום לשריר הנכון לעבוד חזק ובאיכות. אז קדימה, צאו להתאמן, תעדכנו אותי איך היה. שבת שלום.